לפני זמן לא רב, אדובי שחררה עדכון גדול לתוכנת הלייטרום על כל נגזרותיה, ולאדובי קאמרה רו, שהיא חלק מפוטושופ ומברידג'. אני איתי נדב, ובסרטון הזה אנחנו נראה מה זה אפשרות המאסקינג החדשה שנוספה, והשימוש ב-AI שהיא עושה, מה היכולות, מה זה מעניק לנו, ואיך עובדים איתה. אז בואו נראה. אם נסתכל כרגע על הדבלופ, על ארגז הכלים פה של לייטרום, אפשר לראות שבר הכלים פה הצטמק לנו קצת. עכשיו, לא לדאוג, הכל נמצא שם. פשוט זה עכשיו נמצא תחת האייקון הזה, שנקרא מאסקינג, שהוא מרכז תחתיו את כל הכלים של הבחירה, של העבודה הסלקטיבית. והנה גם הכלים שהכרנו בגרסאות הקודמות, Brush, Linear Gradient ו-Radial Gradient. כמובן שיש פה עוד כלים. ונוספו פה שני כלים חדשים. ה-Select Sky ו-Select Subject, שאלו בעצם כלים שמבוססים AI, טכנולוגיית AI, שמזהים מה יש בתמונה ובוחרים אותו. נתחיל פה עם Select Subject, שימו לב, התמונה הזו היא כרגע בלי עריכה, אני אעשה Select Subject, אפשר עוד שלמטה Lightroom מתחיל לזהות מהו האובייקט, מי המצולם שלי, ותראו איזה יופי. בצבע אדום, איפה שרשום פה Show Overlay, הוא מראה לנו את הבחירה של האובייקט שהוא עשה. והבחירה אותי כל כך מדויקת שפשוט אנחנו לא צריכים לעבוד לא עם מברשות ולא עם שאר הכלים שיש. אגב, אם אתם רוצים לראות את התצוגה הזו בגוונים אחרים, אפשר ללחוץ פה על שלוש הנקודות ולבחור מכל מיני תצוגות שיש פה, למשל לבן על גבי שחור, ותראו איזה יופי של בחירה לייטרום עושה לנו פה. עכשיו, אם אתם רוצים לבטל את זה, פשוט תבטלו את ה-V וזה הכל. האוברלי הזה, הצבע הזה, ברגע שתתחילו לשנות פה את המכוונים ולערוך, הוא ייעלם לבד. אז במקרה הזה, למשל, בואו ננסה טיפון לטפל ב-White Balance, נכנתי בעד התמונה, אולי גם קצת נפתח את האזורים המוצלים פה, קצת ב-Shadows, okay. ונראה לי שגם אולי קצת נחדד את הפריים, כן, באמת זה נראה לא רע. אם אנחנו רוצים לראות את התמונה לפני המסכה, יש פה אייקון קטן של עין, לחיצה והחזקה, וזה מראה לפני, ואחרי, וזה נראה טוב מאוד. עכשיו, אם ראינו שלייטרום יודעת לבחור מאוד יפה את האובייקט, אני רוצה לטפל ברקע. עכשיו, אפשר להתחיל לעבוד פה עם המברשת, וזה יהיה על ידי Create New Mask, לבחור את המברשת, ואז להתחיל באמת עם הכלים שאנחנו יודעים, להתחיל לעבור פה על האזורים האלו, אבל זה קצת מורכב מדי, ויש דרך אחרת שנוכל לעשות את זה, בואו נחשוב קצת שונה בהתאם לכלים החדשים. אז מה שאני אעשה, אני אעשה Create New Mask, ואני אעשה Select Subject שוב פעם. אנחנו יודעים שהוא יודע לבחור טוב כבר את הדמות, אז הנה הוא בחר את זה. ומה שיהיה שונה הפעם, אני אנסה לבחור את זה הפוך. וזה הייתה אפשרות של איפה שרשום פה Subject במסכה השנייה שפתחנו, מתפריט שלוש הנקודות, נעשה Invert. בעצם תראו איזה יופי, הוא הפך את הבחירה. זוכרים? באדום זה מראה את האזורים שעליהם העריכה שלנו תשפיע. טוב, בואו נשנה את השם Mask 2, על ידי שלוש הנקודות ובחירה ב-Rename ל-Background. אני בכלל ממליץ לעשות את זה, במיוחד אם אתם עובדים עם כמה וכמה מסכות ואזורי בחירה. ועכשיו, מה שאני יכול לעשות זה בעצם לבצע עריכה על הרקע עצמו, בלי שזה ישפיע על המצולמת שלי. אז גם פה אני אטפל טיפה ברקע, בואו נדבר טיפה על ה-White Balance כאן, ואולי ב-Exposure טיפה נקהה את הרקע, שהיא ככה תקפוץ יותר החוצה עם תאורת הפלש שיש. אני אטפל גם ב-Highlights, טיפה להחזיר את הגוונים באזור השמיים שם, ותראו איזה יופי. עבדנו עם המסכה הזאת אך ורק על הרקע, עם המסכה הזו אך ורק על המצולמת שלנו. אגב, אם אנחנו רוצים לראות איך נראה הרקע לפני, קליק והחזקה של העין שיש פה, זה לפני וזה אחרי. אם אנחנו רוצים בכלל לראות את התמונה לפני העריכות של המסכות, כל מה שצריך זה באייקון פה למעלה, בצ'ופצ'יק הזה שרשום מאסק, ללחוץ ולחבות את המסכות שלנו, ככה התמונה נכנסה לפני שערכנו אותה, וככה היא נראית כרגע. ותכלס, זה נראה נהדר, אם נסתכל על לפני ואחרי, תראו איזה יופי, איזה עבודה מדויקת, עם הרבה פחות עבודה מורכבת, על ידי המברשות וכלי הבחירה והעבודה הנקודתיים, וכל זה הודות למאסקינג החדשים שיש לנו בלייטרום ובאדובי קאמרה רו. אפשרות נוספת מתפריט המסכות הוא ה-Select Sky. Select Sky מנתח את התמונה, והתוכנה מזהה את השמיים ובוחרת אותם. ותראו איזה יופי של בחירה התוכנה עשתה פה.
כל מה שנשאר לי עכשיו זה לבצע מספר עריכות ככה, שאני כרגע יכול לערוך את השמיים בנפרד ממה שקורה בתמונה שלנו, שזה די מצוין. באמת שזה נראה סבבה לגמרי, אני מרוצה מהתוצאה הזו. כן, אוקיי. וזהו, סיימנו לערוך את השמיים. הדבר הבא שאני רוצה לעשות בתמונה הזו היא לערוך את הבית שפה ואת הבניינים, ובעצם במקום להתחיל לעבוד עם מברשות וכל מיני עבודות מורכבות שכאלו, אני אעשה Create New Mask, נעשה Select Sky, כי אנחנו יודעים שהתוכנה כבר יודעת לבחור מאוד יפה ומאוד מדויק את השמיים, וכרגע מה שאנחנו נעשה, אם פה זה המסכה השנייה שנוצרה, אני אלחץ על שלוש הנקודות כאן, לא פה, אלא כאן איפה שיש אייקון קטן כזה שרשום Sky, אני אעשה תפריט שלוש הנקודות ולחץ על Invert, אפשר לעשות את זה גם מהתפריט פה למעלה. ובעצם מה שנוצר פה כרגע זה בחר את הכל חוץ מהשמיים. אז כל מה שנותר כרגע זה בעצם לערוך את התמונה שלנו, במקרה אני רוצה קצת ככה להבהיר פה את התמונה. ובעצם בצורה הזו אני יכול לערוך בצורה מדויקת ומאוד מאוד מהיר את התמונה שלי בלי להסתבך יותר מדי. ותראו איזה יופי. אם זו המסכה שמשפיעה על המבנה, זה גם הזמן להחליף פה את השם, בואו שלא נתבלבל. יפ, ואפשר לראות באיזה יופי ובאיזה קלות הצלחתי לערוך את התמונה הזו. אז זה הבניין לפני ועכשיו, ופה השמיים לפני ואחרי. חשוב לציין שבכל רגע נתון אפשר לחזור אל המסכות שלנו ולערוך אותם ולטפל בהם ולדייק ולשנות, והכל בקלות ובמהירות. באדובי קאמרה רו, האפשרויות המאסק שראינו נמצאות כאן באייקון הזה בבר הכלים משמאל. צורת העבודה היא זהה לחלוטין למה שראינו בלייטרום. אגב, אני רוצה שנייה שנחזור לתמונה הזו ונחזור שוב למאסק, ואני אעמוד פה על המאסק, על הבחירה של השמיים. אם לרגע אני אעביר פה את התצוגה ללבן על שחור, אפשר לראות שהאזורים הלבנים אלו האזורים של לייטרום בחרה וזיהתה בתור השמיים. אפשר לראות שהעריכה בסך הכל נראית נהדר ואין פה שום בעיה, אבל אם אתם רוצים לדייק, אפשר לראות שהתוכנה גם בחרה פה באפור מסוים, זאת אומרת זה לא לבן, זה לא שחור, את החלק מהבניינים. כל מה שצריך לעשות אם אתם באמת רוצים ככה להיפטר מהדבר הזה, פשוט במסכה הזו אנחנו נעשה Subtract, ובעצם נבחר פה מברשת, והידי המברשת פשוט נוריד, פשוט נעבור על האזורים שאנחנו לא רוצים שלייטרום תוסיף למסכה הזאת, במקרה זה את הבניינים, ובעצם ברגע שהם מושחרים, הם למעשה יורדים מאזור הבחירה, מהאזור שבו המסכה שלנו בעצם משפיעה, ובעצם בצורה הזו אנחנו יכולים לדייק עוד יותר אזורי בחירה שהתוכנה לא זיהתה כמו שצריך, או שאנחנו רוצים לעשות את השינויים וההתאמות הספציפיות שלנו. אז זהו, עד כאן על אפשרות המסקינג החדשה בלייטרום ובאדובי קאמרה רו. אני מקווה שהסרטון הזה היה לכם לעזר. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. Thank you.